בלי בגדים צללתי בקפיצתו של המים, ושורף טיפה לפתוח את העיניים עם קרטון ורוד בראשון. למה לחכות? יהיה בסדר, ככה את חוזרת, זה מוכר אבל אחרת. אהבה פתאום היא לא מילת הקסם, תצבטי אותי בחלום צלול, אם אפשר אני רוצה להישאר מכאן. היי בואי תקפצי למעיין איתי, כי את יודעת כלום לא אמיתי. בואי נשאר לנצח צל